שלי. יש לי את המיקרופון ואת הרמקול הכי קשה בכל קשוח ובישראל. יואו, יא. מה אני... למה הפסקת, יא פחדן? אני אגיד לך, בוא. שים את המצלמה גם ככה, שתראה יותר טוב. ושירים שאין כמוהם בישראל, במדינה הכי מעפנה שיש היום בכדור הארץ. יו, אתה שרוט באמא. תן לשיר, תן לשמוח. לא כל יום פורים. בואו נרד לשיר. יאללה, אודרוב. זהו, נגמר. הלאה, איד שלי. קבל. לא כדאי להביא את הסט. אני כזה מפיץ מילים שלא מצאת בכל ישראל. יא, דפוק. אל תברי עם הפלטה, יש לו אח של שתוק! של אבו גבור. וואו, איזה פתחן. הוא שר למעלה שעתיים ליד שתי בנות. גשם! בואי, קטרין, בואי תעמדי דקה. אני חייב לבדוק משהו. חייב לראות מי יותר בטט.